אתם יודעים, רבותיי, שראש ממשלת ישראל, מר בנימין נתניהו, בין השאר, הוא גם משהו כמו 4-5 שרים, כבר אי אפשר לעקוב אחרי זה. והוא קיבל החלטה רצינית מאוד, החלטה ש... אם היא לא הייתה מצחיקה, אז היא הייתה מפילה מצחוק. הבוקר הגיע ראש הממשלה לישיבת הממשלה עם שעון עצר. והוא הגביל את נאומי השרים לשלוש דקות. הדבר התקבל בהפתעה, בוא נאמר, בתדהמה, שיש משתתף חדש בישיבות הממשלה, הלא הוא הסטופר. אתם מבינים? כאשר מדנים בנושאים כמו למשל היחסים עם סין. וצריך להסביר פה דברים באמת מאוד חשובים, ויעלה השר שיעלה ויסביר את זה, ואז פתאום יעשה לו ראש הממשלה... מה הוא קופץ? ואז ממשיך הטיק טק טיק טק ועולה השר השני והשר השלישי, ובכל פעם שהוא מתחיל לפתח נושא בצורה רצינית, מה הוא קופץ? הממשלה תשתגע הרי, מה יקרה פה? זה נראה יותר כפיליטון של הגשש החיוור. מה אני אגיד לכם, כבר נשמעו כמה תגובות ששרי הממשלה אוהבים להדליף לכתבים פרלמנטריים. אז כך למשל אמר אחד השרים לכתב גלובס, לכתבת גלובס, עלה לנתניהו השתן לראש. שרים אחרים לא ידעו אם להתגלגל מצחוק או לגחך. כי אם תחשבו על זה, יושבת ממשלה שדנה... במיליארדים של דולרים, בחיי אדם, במערכות יחסים בינלאומיות. שר רוצה לדבר בענייני משרדו, והוא לא מספיק להגיד שלושה משפטים, ו... טוב, מה אני אגיד לכם? אז גם ישיבות הממשלה, כמו חלק גדול משרי הממשלה, הופכים להיות לבדיחה, ללעג ולכלס. עכשיו, גם אנשים... וזה אני אומר לכם עם חתימה, תאמינו לי. גם אנשים שהם תומכי ימין, תומכי ליכוד, לאט לאט מתחילים לאבד את שיווי משקלם, וכשהם מתווכחים, הם מרגישים, והם גם אומרים את זה, שקשה להם להתמודד עם הבעיות שמתעוררות ביחס לתפקודו של ראש הממשלה, שתבינו. נניח ראש הממשלה עושה בסוף השבוע ארוחה חגיגית, והוא מזמין את שר התקשורת ורעייתו, שר הכלכלה ורעייתו, שר החוץ ורעייתו, השר לפיתוח אזורי ורעייתו, וסביב השולחן יושבים שני אנשים. ראש הממשלה ושרה, וחוגגים עם השרים. כביבי הוא גם 5 שרים כבר. עכשיו, שביבי ידבר בישיבת הממשלה, אז איך זה יעבוד העסק הזה? נניח הוא ידבר בתור שר התקשורת. ידבר, יגיע 3 דקות, ביבי יצעק על עצמו! מלחבה! אחר יעלה שר הכלכלה, שזה ביבי, הוא ידבר, ויתחיל להגיד זה, ואז פתאום השעון מראה 3 דקות! מלחבה! תגידו, זה ישיבת... זה ככה יכולה להתנהל ישיבת ממשלה? לא נראה לכם הזוי? מה אני אגיד לכם? טוב, בואו, זה ממש ילדותי, אז שים שירי ילדים. איזה שעון בן חיל אשר איננו נח, ביום וגם בליל דופק דופק לא כך. טיק טק טיק טק טיק טק, דופק שעון בן חיל, ביום וגם בליל דופק דופק לא כך. טיק טק טיק טק טיק טק טיק טק טיק טק. מלחבה! מה הוא קופץ? מה הוא קופץ?